בוקר טוב קרסו ידידי, בוקר טוב לכולכם. בוקר טוב לכל צופינו, בוקר טוב לך תימור יקירתי, מה חדש? בוקר טוב לנטורופטית איריס גורנר רובין. גורנר, נכון? גורנר רובין. בוקר טוב. את הומאופתית, נטורופטית, נכון? בואי תגידי לי מילה אחת מהי נטורופתיה לטובת... נורא רגועה. לטובת... נורא רגועה. תכף אנחנו נראה באמת. אוקיי. לא נורא רגועה. לאט לאט. לא, כי יש לי משהו להרגיע זה, לחצים. נורמלי. בבקשה. אוקיי, מילה אחת מהי נטורופתיה לטובת הצופים שלנו שלא יודעים מהי נטורופתיה. אוקיי, נטורופתיה זה בעצם natural therapy, משמע רפואה טבעית, כאשר הנטורופתיה בעצם היא רפואה רב-תחומית. זאת אומרת, מקבץ של שיטות אלטרנטיביות לטיפול בבעיה, כאשר אנחנו מתאימים את השיטה המסוימת לאדם בהתאם לבעיה שממנה הוא סובל או מתלונן. כלומר, זאת רפואה שמתבססת על הרפואה הקונבנציונלית, על הפרינציפים של הרפואה הקונבנציונלית, אבל היא משתמשת בטיפולים בדברים טבעיים. אפשר לומר כך. כן, אוקיי. אז במילה אחת, מה גורם לאי שקט לפי הרפואה הנטורופתית? אוקיי, אז זה חשוב מאוד לציין שהרפואה הנטורופתית בעצם יוצאת מנקודת הנחה שאומרת אין מחלות, יש אנשים חולים. זאת אומרת שגם בנושא הזה, כל בעיה וכל סימפטום זה בעצם תוצאה של חוסר איזון ספציפי. אז אנחנו נעצור פה בחוסר האיזון הספציפי, אנחנו נצא להפסקת פרסומות קצרה, ומיד לאחר מכן נמשיך. חזרנו ואיתנו הנטורופטית איריס רובין גורנר, ואנחנו מדברים על מצבי דחק, על מצבי לחץ ועל עזרה, ואנחנו לפני הפסקת הפרסומות דיברנו על מהם גורמי הלחץ. אז ממש בכמה מילים מהם גורמי הלחץ לפי הרפואה הנטורופתית. Okay, בראש ובראשונה אולי זה באמת תזונה לקויה, כאשר מחסורים תזונתיים, עודפים של חומרי פסולת בתוך המזון יכולים לעורר מצבי מתח ואי שקט עד כדי דיכאון. אורח חיים רווי מתח, חוסר בפעילות גופנית, מצבים פיזיולוגיים בעייתיים שחשוב מאוד לשלול אותם, שזה יכול להיות תת פעילות של בלוטת התריס, פעילות יתר של בלוטת התריס וגורמים אחרים פיזיולוגיים. אוקיי, מהן השיטות שאתם ברפואה הנטורופתית לפיהם מאבחנים את החולה? אז בראש ובראשונה אנחנו נעזרים בבדיקות דם, בבדיקות מעבדה קונבנציונליות, על מנת בהחלט לשלול מצבים שאין לנו אפשרות לאתר אותם. לאחר מכן אנחנו יכולים להיעזר באירידיאולוגיה, שזו שיטת אבחון על פי קשתית העין, שמספרת לנו על מצבים עכשוויים ועל מצבים בהתהוות, שזו בעצם אני חייב רק פה להסתייג במילה אחת ולהגיד שהדברים האלה הם לא הוכחו מדעית, ובאירידיאולוגיה מדברים בעיקר אולי על נטייה של אדם, וזה לא אומר שזאת בדיוק המחלה, בסדר? אבל בדיקות הדם שאתם משתמשים בהן בוודאי הן תקפות. בהחלט. כן, ומה עוד? מלבד האירידיאולוגיה, אנחנו נעזרים בבדיקת לשון, בבדיקת ציפורניים, ואני חושבת שהסיפור שהאדם מביא איתו, הוא בעצם כלי אבחון מאוד משמעותי. אז אם הציפורניים שלי כזה כל הזמן נקרות וזה, מה זה אומר עליי? שחסר לך לפחות דבר אחד בגוף. אבץ. ציפורניים. לא, זה לא אומר או חסר או אבץ, או סיליקה, זה יכול לומר בעצם אז אני בסך הכל היפרית בגלל הציפורניים, פדיקור, מניקור, וזה גומר את הכל, לא? את רוצה לדבר על זה? בשמחה. תכף אנחנו ניתן לך משהו, זה... לבדוק. כן. מרגיע. אוקיי. הגענו להבחנה, איך אנחנו מטפלים. אוקיי, אז בהתאם להבחנה אנחנו יכולים לעשות את השינוי התזונתי הנדרש. אני חושבת שמאוד חשוב לומר שאנחנו מקבלים את התזונה כמשהו שהוא קצת מובן מאליו. אנחנו אוכלים וזה בסדר, אבל הגוף שלנו בנוי אך ורק מרכיבי המזון. והיום ידוע על הקשר בין מחסורים, לדוגמה, ב-B12, ב-B6, בחומצה פולית, שיכולים להוביל למצבים של דיכאון קליני, כפי שאמרתי. חשוב מאוד לשים דגש על התזונה, לאזן את התזונה, להפחית גורמים שליליים במזון, צבעי מאכל, קפאין וגורמים אחרים מעוררים. לאחר מכן אנחנו נעזרים בשיטות כמו ארומתרפיה, שזו שיטה שאנחנו משתמשים בשמנים ארומטיים בדרכים שונות, אחת מהן היא המבער. כלומר, אנחנו מבעירים חומרים מסוימים שמפזרים את השמן האתרי, הריח שלהם מתפזר, אנחנו נושמים אותו, וזה עוזר לנו. נכון.
אוקיי, בואי תני לנו דוגמאות של סוגים של... רגע, מישהו עצבני יריח את זה ואמור להירגע? באמת, באמת? זה נשמע הגיוני? כן, זה נשמע הגיוני וזה גם עובד כך. עכשיו שוב, זה תלוי מה מידת המתח ומה הגורם. אני אגיד לך למה, כי תמיד מריחים את השמנים האתרים האלה כשאתה באיזה ספא או עושה מסאז' ואז אתה רגוע, מריח אותם ובאמת נרגע. תראי, אם יש לך זמן לבוא הביתה ולשים שמן ולשבת ולהריח אותו, את יכולה להירגע, אבל בואי לא נהיה יותר רציניים, יש תחום שלם שעוסק בארומותרפיה, שמקשר בין ריחות לבין... זה עושה נעים, זה בטוח. אוקיי. כן. לדוגמה, שמן לבנדר שאנחנו יותר מכירים, שהוא שמן שמעודד הפרשה של סרוטונין, שזהו אותו חומר שיכול לעודד את מצב הרוח שלנו. מונע את ההשתוקקות למזונות מתוקים, כך שבעצם במצבי מתח אנחנו הרבה פעמים חוטפים ואוכלים מתוק. עכשיו, לבנדר, באיזה דרך את מציעה לקחת אותו? בדרך של... לבנדר זה, דרך אגב, השמן היחידי שאפשר להשתמש בו, הוא ועוד אחד, שאפשר להשתמש בו כמו שהוא ולא צריכים למהול אותו. נכון. אז את מציעה לשתות כמה טיפות ממנו? לא. אז מה? אנחנו לא נוהגים להשתמש בארומתרפיה בצורה אוראלית. לכן אני בכוונה מחדד את זה. אז לשים אותו במבער, שמן של לבנדר, ולהריח אותו. נכון, מספר טיפות, להריח את זה בחדר. או לשים מספר טיפות על החולצה או על הגופייה, כדי שאם ילד עצבני, שהילד יוכל להריח את זה. שדרך אגב, המבער הוא שיטה מאוד טובה לטיפול בילדים, מכיוון שאנחנו כאן לא צריכים לרתום את הילד באופן ישיר, כי לא תמיד ילדים נרתמים אל תוך הטיפול. זה מתפזר בחלל החדר ועושה את ההשפעה הרצויה בהתאם לשמן ששמנו. איזה שמנים אחרים יש לנו? יש לנו את השמן ז'וניפר, שזהו שמן שגם כן מעודד הפרשה של נורדרנלין, ובכך מביא לתוצאה יותר רגועה. אני חייב להגיד שהדברים האלה מייחסים לשמן הזה הפרשה של נורדרנלין, ומייחסים ללבנדר הפרשה של סרוטונין. אין שום הוכחות בדוקות שזה אכן מעלה את השמנים. ככה נראה התרכיז. כך נראה התרכיז של השמן. זה בקבוקון קטן עם... בקבוקון קטן, פשוט כמה טיפות... 2-3 טיפות, תלוי בעוצמת הריח שאנחנו בעצם רוצים להשיג. אבל חשוב גם לקנות שמנים מאיכות טובה, אחרת זה כמו לקנות ממש סתם. לא, כי יש כאלה שלוקחים שמנים באיכות טובה, מועלים אותם עם שמנים באיכות לא טובה, ועושים מבקבוק אחד כזה 20 בקבוקים שהם מוכרים, אז בכל טיפה של שמן ששמה במבער, את למעשה לא קיבלת שמן. אז זה לקנות בחנויות מסודרות, עוד משהו שכדאי שנדע? כן, בנושא של השמנים אנחנו מכירים את הילנג ילנג, שהזכרת אותו בעצם באותם חדרי טיפולים וספה, שגם לו השפעה מרגיעה, השפעה מאזנת, ממתנת, וישנם עוד שמנים אחרים שעושים בעצם עבודה אנטי-סטרס. יש כאלה שיש להם השפעה שמגרה את מערכת המין, או... הילנג ילנג לדוגמה. הילנג, כן, אוקיי. מה עם שמני הדרים, עם ריחות הדרים? ריחות הדרים הם יעילים גם כן להפחתת מתח, אולי פחות מהשמנים שהזכרתי כאן. האשכולית ידועה גם כן כשמן מרגיע ומאזן. פרט לכך, הם טובים לדברים אחרים פחות... תוך כמה זמן אפשר להרגיש את השינוי אם הוא קיים? בנושא של ארומתרפיה. כן. זה מאוד משתנה, זה יכול להיות מיד, תלוי אם המתח הוא מתח רגעי, מישהו עצבן אותנו כרגע, ואם זו בעיה באמת יותר עמוקה, אז אני חושבת שאנחנו יכולים לעשות טיפול של מספר ימים, מספר שבועות, ולעיתים לא רק באמצעות ארומתרפיה, אנחנו צריכים לגייס עוד כלים טיפוליים. מה למשל תשלבי עוד להרגיע? פרחי באך, שזו שיטה טיפול שעובדת על המערכת האנרגטית שלנו, זאת אומרת, זו לא שיטה של חומר, כאשר ההשפעה... שיאצו, אולי טיפולים גופניים, כמו מסאז'. נכון. מסאז' עם שמנים הוא ודאי מרגיע. אמבטיה, ללכת למספרה, ללכת לקוסמטיקאית. קניות. קניות. קניות זה חשוב. כרטיס אשראי ביד. עכשיו אני מבוהלת, ואין לעשות קניות, זה מאוד מרגיע מישהו שהוא כועס. ראית תמיד אישה שנשבר ליבה, עזבו אותה, נטשו אותה, מה היא רצה לעשות? קניות. זה גם, זה שיטה טבעית להרגעת מתחים. או שהיא לוקחת פרחי באך. ועם הפרחי באך. אנחנו כמובן מאוד מודים לך שהגעת אלינו. תודה רבה. תודה רבה.